כל הזמן וכל השנים. בן דוד בן יעשה לנו ברכה ואנחנו נענה אמן. לפחות אני. איך לפתור פה את כולם, זה קצת מוקדם, אבל זכות גדולה. יום השישי, ויחול השמיים והארץ וכל צבאם, ויחל אלוהים ביום השביעי מלאכתו אשר עשה, ויברך אלוהים את יום השביעי, ויקדש אותו, כי בו שבת מכל מלאכתו אשר ברא אלוהים לעשות. צברי מרנן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, בורא פרי הגפן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו מצוותיו ורצבנו בשבת קודשו באהבה ורצון יחילנו, זיכרון למעשה בראשית, תחילה למקרא קודש, זכר יציאת מצרים. ושבת קודשך באהבה ורצון יחילנו, ברוך אתה אדוני מקדש השבת. אתה מבינה למה חיפורים? לא יודע.